לחדש איזה מין סימפטום שלא בולט באופן ממשי, וגם אני לתוך עצמי פתאום מקשיב למסתרי קולות נפשי. לכל אחד יש מטורף חבור שמתגלה ולעיתים נחפץ. בעולם שלך אני שבור, בעולם שלי למי אכפת? שלומי בינתיים לוחץ פה ידיים לכמה אנשים. לפעמים אני הולך לים, אז שחזרתי מהים הסתכלתי במראה, ואיך אני נראה? רק רציתי להגיד שהיית אלה טובה, טובה, טובה. רק אני ואנוכי נורמלי מכולם, פתחתי